שלום לכולם, בווידאו השעה 3. רציתי לקצר את זה כי אין לי כוח. גם אתם יודעים שהמצלמה של הווידאו זה לא כל כך טוב. בוני בא עוד מעט. בוני בדרך. ואיפה צ'יקה? איך בוני הגיע לכאן? אבל הכי חשוב, איפה צ'יקה? כנראה במי. איזה חמודה היא! מותק! עדן. דופיינית שלי צ'יקה! צ'יקה, איזה פרצוף חמוד ומושך. תבדקי את בוני! את זוכרת שמה שקרה שאת התחלת לאהוב את צ'יקה ולא בדקת את בוני והוא קפץ עלינו? ראיתי את העין של פוקס, את רואה? הוא ממצבץ כאן. הנה. זה אומר שהוא יכול פתאום לצאת. הוא דווקא די חמוד. אבל צ'יקה יותר. רגע, את מסתירה לי את המסך. יופי. סליחה, תפסידי. עברה דקה. איזה חמודה. חמודה. תגרי את הדלת, לא? לא. רק כשהיא באה לכאן, אז כן. גם בוני הגיע לשם. נכון, צ'יקה. איזה חמודה. צופים, נכון שהיא חמודה? לא! היא מסתכלת אלייך ישירות בעיניים. כן, ובוני לא. לא, בוני מסתכל על המסך. אז אני יודעת, בוני לא. אותי הלכה בחולות הזה. די חמודה, לא הרבה, בשבילי. צופים, תגידו לי את מי אתם הכי אוהבים. ותכתבו בתגובות. אני חייבת לחסוך בחשמל, יש לי 29 צופים. השעה 4 עדן! הלך עלייך. מה אם אני אפשל? השעה 5, מעלה, יאללה מהיר. השעה 5, צופים, השעה 5. למה תמיד כשאני... איזה בסה. ידי הלכה? בוני, איפה בוני? אבל איפה בוני? לא יודעת, לא מוצאת אותו. אני מפחדת. תדאגי. רק צ'יקה? הנה, את רואה את הצל שלה? צופים, הנה הצל של צ'יקה, היא כאן, פחות או יותר. טוב, אני אלך לבדוק. הנה. אבל בוני. הוא לא התקדם. טוב, עדיף שאני לא אבזבז אחוז בגלל זה. וואי, 16, יאללה מהר. וואלה, מה אף פעם לא? יש! צופים! הגעתי לשעה 6! יש! בדיוק כשבוני הגיע. כן, היה לי מזל. טוב, אז ביי.